כן, אני דור שלישי בנתניה. סבי יקיר נתניה והיה מנהל הטאבו הרבה שנים, אברהם ברזני, אולי שמעת, היה 45 שנה עוד קרוב לסיבה? סליחה? קרוב לסיבה? לא, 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 ממש משהו. ואני שואל, באמת, כמו שאת אמרת, ובאמת רואים את זה, עשית הרבה דברים יפים לעיר, אבל ישנם דברים שקשורים דווקא למנהל התקין שהוא מאוד מאוד בעייתי. למשל, אם ניקח את התחום של הבעיות של הבנייה, שאנחנו יודעים מי מנהל אותם בתת הוועדה, והבעיות האלה הן בעיות מאוד מאוד רציניות, ואני יכול להגיד לך באופן אישי שהיו שם כאלה בעיות חמורות שגרמו לי להרס מוחלט, והדברים מפורסמים בעיתונים. והשאלה באמת, למה את לא מתערבת בכל הדברים האלה שמתרחשים, ובאמת גורמים הרבה מאוד נזק לעיר, נזק תדמיתי ומעשי ולאזרחים. קודם כל אני כן מתערבת, ואני מתערבת בעוד דרך ולא כל דבר אני יכולה לומר, מטבע הדברים. אני לא יודעת על דברים מיוחדים, קשה לי מאוד להתייחס למשהו ספציפי, נקודתי. אני יודעת דבר אחד, כשאנחנו מנהל ההנדסה, עומד בראשו מהנדס עיר, מקצועי, ישר והגון מאין כמוהו, שזה לא מובן מאליו, וגם עוד אנשים לא חושבים בתוך המערכת. היו תפוחים רקובים במערכת, יש אותם בכל המערכות ובכל אגפי ההנדסה במדינה, ולצערי, וביורוקרטיה הרבה יותר קשה במקומות אחרים. אנחנו חלק לא פשוט להוציא אנשים מתוך המערכת, אתה לא רק שהם לא עובדים טובים או עושים שביתה איטלקית, אתה צריך להוכיח שהם עשו עבירה פלילית ולהיות מורשעים בעבירה פלילית בשביל להוציא אותם. אחת המערכות, אנחנו מדברים על ניהול, אחת המערכות הכי קשות לניהול זה מערכת ציבורית. כי צבא, יש לך פקודות, יש לך בית סוהר, יש לך ענישה, יש לך דרגות. במערכת פרטית, במגזר הפרטי, יש מקל, יש גזר. אתה טוב, יכולים לצ'פר אותך, אתה רע, זורקים אותך. במערכת ציבורית אין לך מקל ואין לך גזר. יש לי עובדים מצוינים, אני רוצה, אתם מרוויחים שכר רעה, השלמת הכנסה בהנדסה, והם עובדים מול אנשים שמרוויחים מיליונים על החלטה אחת שלהם, והם צריכים להביא 3,000-4,000 שקל הביתה, ואתה לא יכול לקחת עובד כזה ולצ'פר אותו, וכשהוא מהנדס ואדריכל, זה פחות או יותר סכומים 6,000 שקל לחודש, 5,000 שקל לחודש, והוא עושה עם אנשים שהוא הופך אותם לא יודעת למה, וזה לא פשוט, זה מפתן, זה קשה, ומאוד קשה להתמודד עם זה. ואנחנו בנושא הזה בבעיה במערכת ציבורית, כי אם יש לי עובד מצטיין, אני לא יכולה לתת לו אפילו אגורה אחת שחוקה, תוספת, אני לא יכולה לתת לו שום תשובה. כל דבר שאני אעשה, זה יהיה לא חוקי ואני צפויה להוציא את זה מהכיס הפרטי שלי. זאת המדינה שלנו יש לנו המון צרות, ולפעמים אני אומרת ואני משדרת המון אופטימיות, למרות שאני בעצמי די חושבת שאנחנו בבעיה אמיתית. כי אנחנו מנסים להיות צדיקים יותר מדי, צדקנים איתם עצמנו, ולהשתגע יותר מדי, וללכת להקטנה יותר מדי, וזה לא יכול להיות שראש רשות לא יוכל לתת צ'ופר למי שמגיע לו בשום צורה. עכשיו, לגבי נושא ספציפית, לכן אני אומרת לך שגם את אלה שצריך לזרוק אותם, אין לי מקל, אלא אם כן הם עוברים עבירה פלילית. אז בדרך מתורכבת וחכמה וכולל מעקבים, ואנחנו עוקבים לחלוטין. וזה לא תמיד נשמע טוב, אבל כשאנחנו מקבלים איזושהי תלונה, אנחנו עוקבים. ויש עובדים שהלכו בשקט הביתה, ואנחנו עושים אותם בכבוד מתוך המערכת, אנחנו לא משפיעים אנשים. אז אני לא יכולה לומר שהם תפוחים רקובים, אבל בסך הכל אין שום סיבה שזה יהיה. אבל היה מקרה אחד, המקרה מטופל על ידי המשטרה, וכל המוסיף גורע. ואל תחשוב שיש מצב שאני לא יודעת משהו. אבל לא תמיד אני יכולה לעשות כל מה שאני יודעת, וגם המשטרה שהיא יודעת, לא תמיד יכולה לעשות כל מה שהיא יודעת. כל מה שהיא רוצה גם כשהיא יודעת. צריך להוכיח, ולהוכיח זה קשה. ואנשים לא משתפים פעולה. אם אנשים, אתה אומר שמישהו, היה לי מקרה שמישהו אמר שמישהו ביקש ממנה כסף, אם הייתה מוכנה להגיד לי, לבוא ולהגיד לי ולהעיד שהוא כמדימן ביקש ממנה כסף, אז האיש הזה היה אף לאלף הדודלים. אבל היא אומרת לי את הדבר הזה, אבל לבוא ולהעיד את זה היא לא מוכנה, אז מה אני אעשה עם זה? יש לי אוסף של חומר, אין בעיה. אז תביא. ואני אוכיח לך שלא היה דבר שאפשר לעשות אותו משהו שלא עשיתי אותו נהר, אני אעשה גם פה. בשמחה רבה. להפך.
ואני חילקתי אוכל לשוטרים של לבנים ולמחבי האש שלי, החברים שלי, הגיעו שבוע שיבוד ערים ודברו שכולם היו לבנים, אני חילקתי להם שתייה ואוכל ואני הייתי שקטה יחידה בקטע הזה. ברימון, ב5 דקות אחרי הרימון, אני לא פוחדת, תפיד. איזה פלג'יה. שלום, אנחנו לגבי מה שדיברנו, אז נשמח לעמוד את הפגיש. יש לי גם רעיון מצוין, אני פשוט מרצה ומצוין. גם רעיון מצוין לגבי מה שאת אמרת, זה רעיון זה שיושב כבר חודשים לראש. טוב, בסדר. אז איך אני עושה איתכם קשר? אתה דיברת איתי על ההנדסה שהיה לכם בעיות? גם על אני רוצה ההנדסה לשמוע, וגם מעניין אותי מאוד. כן. אבל הזמן, אני אוהבת את הדברים האלה. הוא אפילו לי סיפר בדרך, כל פעם הוא היה מספר בדרך כי זה לא, משהו אני אומר לך שהמשפחה שלי נהרסה מזה. אנשים פונים, אנשים פה, ממה אתם חושבים? אתה רואה, אפילו המשפחת פרנסואה הזה, הם אומרים שיבוא עת להגיד יד. אם אני היה מאיים עליי, הייתי אומרת לו כן, הרי מי שהולך למשטרה ומי שעומד מולם, הם פוחדים ממנו, אני לא תצאו, אבל כולם פוחדים וכולם זה, אז הם מרוויחים מהפחד הזה. ראינו כבר כמה פעמים, אני מתנדב 15 כולה שנה לא לשמוע שווה זאת. יריקה. בקה שלי, למרות שאין לי ראש כמו היחידה שיש לי זאת. מה? יריקה הוא לא שווה, והם קופאים גדולים וזה, למה? כי הם צריכים להפחיד. תאמין לי, הם פוחדים יותר מכל, הם פוחדים בצוהר, זה ממש לא כיף לשבת בצוהר. ממש לא כיף. איך אני יוצר איתכם קשר? אנחנו כבר, למה לא יוצא לדבר? לא, לא, אני רוצה אני לא שמעתי, אני נורא מודה, אנחנו נמשיך, מזל שלא התכוננת. מזל שלא התכוננת. תודה. מה אתה חושב? ארז. ארז ברזיל. ברזיל. זאת אומרת ברזני, ברזני זה הסבא זיכרונו לברכה. הוא היה, תשמעי, הוא לפני שקמה המדינה הביאו את העולים, הוא לקח אותם, הוא היה בהגנה. אין לכם קשר לברזני של סביבה? לא שאני יודע. לא שאני יודע. בפריונה. לא, לא, הם הגיעו לבית תמר, שעוד היה עוד חולות, תראי לך לפני, מה זה היה שנות? לא, אני אומרת, ברזני זה סביבה, הוא למד פה בצ'רניחובסקי, הוא היה, המשפחה שלו באה לפריונה. אולי אפילו יש, תראה, אני דור 12 בארץ, תראי לך כמה שם. יכול להיות, יכול להיות. בשמחה, אתה ברזיב היום? טוב, אז אני אשמח. והאימייל של? והאימייל של ראש העיר. מכירה את הסיפור של בארי, 37 שם, מיפניר. כן, זה היה איזו תלונה של איכות השלטון, בארי בפינה שם, בשפירה, והיה איזה נגד הרב שר תלונה. נכון, נכון, לא של איכות השלטון, של אומץ. של אומץ, כן. של אומץ, נכון. זה בקשר לזה? זה קשור לזה, כן. כן, זה נותן לשמוע. מעניין, אתה יכול לשמוע עכשיו? לא. אוקיי, אנחנו נהיה בקשר. אם יש לך להביא את חוקה, אני כן, את רואה שאני כן מכירה? כן, בסדר גמור, תודה. אז אני אהיה בקשר, זאתי הדוברת, זה האימייל של הדוברת. הוא רצה להזכיר אותי תלמידים, בגורים? מדובר. לא, אני תמיד ידעתי שישנם. הוא אמר, את לא יודעת? אני יודעת בדיוק על איזה בניין הוא מדבר. מה? הפלת אותו שברוז, אני בערך 300, את קבועה על הכל, זה אין לי סופר. זה בטוח. בסדר גמור, אנחנו נעמוד בקשר, תודה. להתראות בהצלחה.